טוב, רבו ישראל, אנחנו היינו באמצע הסוגיה של המתנה בין בשר וחלב. אני רוצה קצת לחזור אחורה להיזכר, ואז נתקדם. תפתחו בהרחבות בעמוד 210. אני בעיני. הנה אלעד הגיע. אני יודע שכבר סיימתם את השיעור, ועכשיו אתם אמרתם, יו, נזכרנו וזה, בואו נעשה כאילו. בוא, שב, שב, תפוס מקום, תתחיל לעבוד, יאללה. תפסיק לדבר. גולן כותב לי, נראה לי שכחו אותנו, בן דוד. תדעו, אנחנו נמחו. מה אמרנו פעם שעברה? דיברנו על עניין הגמרא במסכת חולין בדף אמר מרות ואנה לאה מילתא חלה בר חמרא לגבי אבא. כן, אתם זוכרים? דיברנו על זה שהוא אמר שהוא כחומץ בן יין לגבי אבא, שאבא היה אוכל, יש פה עוד חלק בית הרחבות. אבא היה אוכל בשר, אז הוא לא היה אוכל במשך 24 שעות שאחר כך לא היה אוכל חלבי, ואני ממתין רק מסעודה לסעודה. ראינו כמה שעות ראשונים מה זה מסעודה לסעודה, באופן תמציתי נגיד שיש לנו את שיטת הרמב״ם ביתו הראש, שסובלית הכוונה היא לשש שעות, עם הדיוקים השונים ביניהם, ויש לנו את שיטת התוספות, שמביא את, גם את הבהג, ששם יש בעצם שתי אפשרויות, אפשרות אחת שזה, וככה הרמ"א גם מביא להלכה, אפשרות אחת שזה מיד בסוף הסעודה, כלומר לא היה אוכל באותה סעודה, אפשרות שנייה זה, כן, וזאת הדעה שראינו שגם הרמ"א הביא, בהמשך נראה את זה עוד פעם בתוך דברי הרמ"א בעצמו. על גבי זה ראינו את דברי האחרונים שאמרו שפשוט, כן, ככה ראינו גם בדברי היחבדת וגם בשוק משנה הלכות, כולם אמרו, מקורם עוד בדברי השח, כמו שראינו, והתז, שכל מי שיש בו ריח תורה או כל מי שהוא בן תורה ראוי שיחניך שש שעות. לא דיברנו עדיין, וזו סוגיה שאנחנו צריכים להשלים, נועם שאל על זה פעם שעברה, על האם זה שש דייקה, או שזה יכול להיות גם חלק משש, זה אנחנו צריכים לדבר היום. אמרנו שלמי שיש מנהג מביתו של שלוש שעות או של שעה, יש לו על מי לסמוך ולהמשיך לנהוג במנהגו, אבל אם הוא רוצה להחמיר על עצמו לקחת שש, יבורך, ומי שאין לו מנהג, ראוי שיאכל שש שעות. אנחנו בעמוד 210, בדברי המאירי, בית הבחירה להמאירי, המספר 26, בסדר? המאירי אחד מגדולי הראשונים, ספריו לא היו מצויים לפני, בדורות הראשונים, מכיוון שהוא היה גנוז, הספרים האלה נמצאו מאוחר יותר, ולכן הוא לא מוזכר בהרבה ראשונים, רק מאוחר יותר מוזכר, ויש דיון מעניין, הרב עובדיה מביא את זה בכמה תשובות, ויש איזה כמה אחרונים שדנים בשאלה מה ההשלכה של זה, כן, אם עכשיו ראינו מחלוקת ראשונים, והמאירי במחלוקת הזאת מכריע בעצם לטובת כיוון אחד, שאנחנו לפני כן לא היינו מכריעים לטובתו. איזה משקל יש לזה? סוגיה מעניינת בפני עצמה. על כל פנים, המאירי אצלנו אומר כך, ולא מצינו בשהייה זו פחות משיעור שבין סעודה לסעודה והוא שש שעות, או קרוב לזה, שבשיעור זה נתעכל אף במקומו ואינו קרוי עוד בשר. מה הדיוק שלנו בלשון המאירי? הוא אומר, או קרוב לזה. ואני מזכיר שגם ברמב״ם אמרנו, והנה הוא מביא את זה פה ב-28, כמו שש שעות. הביטוי הזה כמו שש שעות פותח לנו את האפשרות להגיד שהכוונה פה היא לא שש שעות כפשוטו, אלא כמו שש שעות. אגב, חשוב להגיד יותר מזה. זה קצת הזכרנו פעם שעברה. כשאנחנו אומרים שש שעות, איך מודדים את השש שעות? הביטוי שעות בלשון חז"ל בדרך כלל זה שעות זמניות. וכשאני אומר עכשיו שש שעות, איך אני אמדוד את זה? בזמן השולחן ערוך לא היה שעון יד. לא היה שעון בכלל. מה שהיה להם זה שעונים כמו שעוני חול, או שמש. כן, זה לפי תנועות היום. אז איך מודדים שש שעות? אז כמו שכבר הזכרנו, ברור שהזמנים היו פחות מדויקים. האם זה שהיום יש לנו יכולת למדוד דברים יותר במדויק, זה
מחייב אותנו, זו שאלה מעניינת. באופן פשוט אנחנו פועלים לפי השעון, אבל גם בזה צריך איזה... צריך להיות יותר רגוע. זה שכתוב בשעון שעה מדויקת, זה לא בהכרח אומר, ואם זה יכול להיות גם לחומרה. זה... בדיוק ראיתי סיפור של הרב שלמה זלמן אוירבך, שפעם הוא הלך עם אחד התלמידים שלו בירושלים, ירושלים זה, כן, חושב שהוא הלך בירושלים, והוא ראה שבנו איזה מגדל חדש מאוד גבוה. בנו שם איזה בניין קומות גבוה. אז הוא עמד והסתכל על זה והתפעל, כזה ממש... אז התלמיד שלו אומר לו, הרב, מה... בבניינים, מה, אני את הקבלן, מה קרה? אז הוא אומר לו, עכשיו התחדש לי, שיכול להיות מצב שבו בן אדם עומד על אותו מקום, כן, עומד באותה נקודת שטח, אותו תא שטח, ושני אנשים עומדים באותו תא שטח, והשקיעה אצל אחד היא מוקדמת לשקיעה אצל השני. כלומר, בן אדם בתחתית הבניין, אחד נמצא על הגג, אחד נמצא באזריאלי על הגג, אחד נמצא בתחתית של אזריאלי, ברור שהשקיעה שאצל זה שעל הגג, הוא רואה בעיניים את השמש שיורדת מתחת, ועוד שהוא למטה לא רואה את זה. זה סוגיה בכלל באחרונים, האם להתחשב בבניינים, לא להתחשב, איך מתחשבים את האופק, לא ענייננו כרגע, אבל זה כן מראה לנו שהדיוק בשעונים, אפשר להיות קצת יותר רגועים, לא שצריך חפף בזה, כן, ולא שצריך לוותר על מה שכתוב בלוחות, אבל להתבונן בזה באופן הזה, ולכן גם המדידה של השש שעות שאנחנו מדברים עליה פה, לא בטוח, אנחנו היום מודדים, סיימתי לאכול ב-2:22, זה אומר שב-8:22 אני כבר עם הקפה ביד. אז לכולה אפשר להגיד את זה, כן, שזה, אבל האם אני חיה, האם עכשיו אני צריך לזוז קצת וכולי, בדין הזה, עוד רגע נראה, אומר, שימו לב, המגן אבות, כן, על המאירי, של המאירי, סליחה, הוא אומר במקום המאירי, אומר במקום אחר, ואנו מחמירים עד שישה שש שעות או חמש, כשיעור שבין סעודה לסעודה. פה הוא כבר מביא את המילה מספר חמש, זה לא בהכרח שש. הרמב״ם כבר ראינו, בספר הכשרות הוא מביא, תסתכלו במספר 29, יש שם כלים לאכול חלבי אחר בשרי לאחר שחלפה רוב השעה השישית. כמה זה רוב השעה השישית? 5:31, כן. זאת פעם, חזרנו לזה. הוא יושב עם הסטופר, יש לוחות, איך קוראים לזה? בינה לעיתים אני חושב קוראים לזה, שיש להם ב... כן. הוא כותב לך, לא, הוא עושה, הוא יותר מזה, הוא כותב לך את הנץ 5:38.02 פלוס. פלוס, כאילו להגיד לך, זה הולך כלפי מעלה. זאת אומרת, זה ה-0.2, אבל ה-0.2 הזה הוא כבר קצת יותר, אז תהיה מוכן לטיפה יותר. כשאתה עומד על המילימטר של הגעל ישראל, ישראל... נמצא לו... תן, עכשיו תרבות. יש בתי כנסת כאלה, אנחנו לא זכינו להיות במדרגה של בתי כנסת האלה, אבל יש בתי כנסת כאלה על השנייה, וכאילו על ה... הכל מתחיל בדיוק בזמן. הייתי פעם בבית כנסת כזה, מה שיפה זה שהגבאי הוא כל כך מתוזמן, שהוא מכוון את השעון שבת של התאורה בשבת, בול על הסיום של התפילה, כשהוא יודע, הוא מחשב כל שבת, הוא אומר, יש בר מצווה, אז אני יודע לקחת עוד 42 שניות נוספות. יש הלל, אז הוא יודע, הלל זה לוקח 7 דקות ו-28 שניות. חשבי זה, כל שבת שהייתי שם, איך שאתה יוצא מהבית כנסת, הבן אדם אחד לפני האחרון שם רגל מחוץ לבית כנסת, טק, התאורה נכבדת. כן, הוא דואג שהחשבון חשמל יהיה בול. אי אפשר לספר את זה על ספרדי, כי אצלו הנוסח משתנה מברך עלינו לברכנו, אז... אומר בהערה שם בקשרות, תסתכלו בהערה ב-29 על הרב אלישיב, שמעיקר הדין די בהמתנת 5 שעות ומשהו. על פי דברי המאירי וכלשון הרמב״ם.
וכל תוך חצי שעה נחשב סמוך, וכן יש להקל כשמתארחים אצל קרובים חשובים, ואם לא יתכבדו במאכל חלבי שהכינו בתורך ועמל רב, עלולים להיעלב עד מאוד. כלומר, לכתחילה הוא סובר, חכה 6 שעות. הגעת עכשיו, הלכת לבקר את הדודה, והיא הכינה לך... מה הדודה יכולה להכין שהוא חלבי? עוגת גבינה. פיצה. באמת, עכשיו שאני חושב, אז חזרנו לפנים אל פנים. איפה הפינוקים בו? איפה? מה קורה? יש זה, אני זוכר שהיינו במלחמת המפרץ, היה במסכות, היה קשית כזה, היה מחובר לזה, אז אפשר סדר כזה, זה מכניס מאכלים. טוב, אלעד, פעם הבאה אתה תביא, בסדר. אז ה... הייתי פה הרבה פינוקים. הוא מסודר, הוא יושב בבית, נהנה. אז הרב אליושיב אומר לך, תחילה 6 שעות, אבל הגעת לסיטואציה שבה יש איזושהי סיבה שצריך להקל בגללה, אפשר להמתין פחות. אני רוצה להגיד פה משהו, זו סוגיה שקשורה גם לדיני חלב, אבקת חלב מוכרי בעיניי, אני רוצה להגיד אותה גם פה, כשאם נגיע לשם, נדבר עליה גם שם, וזה, יש קולות מהסוג הזה, שאתה מקל אותם כשאתה צריך, אבל אתה לא מקל אותם בגלל שעכשיו בא לך קיפקי. בסדר? זה, כאילו צריך קצת את האיזון הזה במערכת של, אם עכשיו יש לי צורך לאכול משהו, ובאמת עכשיו אני הגעתי לסיטואציה שבה יש מישהו שהוא עלול להיעלב אם אני לא אוכל, אז יש מקום להקל ולסמוך על זה ולאכול את משהו אחר, ולא משנה מה המאכל, גם אם המאכל שהוא נותן לי ממתק, אבל אני אוכל את זה בשבילו. אבל אם אני עכשיו בבית לבד, ויש לי עוד 5-6 שעות, אבל מה זה בא לי עכשיו לשתות קפה עם עוגיה מקורמלת בניל? חלבי כזה, כמו שאלד שותה עכשיו בבית. אז פה אני לא חושב שהקולה הזאת ראויה לשימוש. מה, קיפקף בשבילי וקיפקף בשבילך, זה לא אותו קיפקף. אתה אומר שאתה, יש לך דין אחר בקיפקף, בסדר? לא, אני, אתה יודע, אני לפעמים לא אוכל בשר כדי לא להגיע למצב של זה. אתה לא היחיד, מה זאת אומרת? כל הדוסים לא אוכלים בשר כדי לא להיות בשרים. כידוע, הבדיחה מפורסמת, אמרנו את זה הרבה פעמים, מה היהודי הכי רוצה בחיים? להיות אחרי מנחה ופרווה. כן, זה מה שהוא צריך בעולם. הוא יודע שהוא יתפלל מנחה, והוא יודע שהוא פרווה. זהו, סודר. אז על כל פנים, הרב אליושיב אומר שצריך, אפשר להקל גם 5.5 שעות. בואו נמשיך לרב עובדיה. אומר הרב עובדיה ביביה אומר, השאלה שם, זה נשאלתי, במה ידי קיימלן, שהאוכל בשר צריך לשהות 6 שעות כדי שיוכל לאכול גבינה וחלב, אם אפשר להקל לילדים קטנים שלא לשהות כל כך. השאלה שלו היא בכלל שאלה לגבי ילדים קטנים, האם צריך גם 6 שעות או לא. לגבי ילדים נדבר בהמשך, וקודם כל תוך כדי התשובה עונה בכלל. הוא אומר ככה, ולולדה מסטפינה, זה ביטוי מאוד מאוד יפה, כן, לולדה מסטפינה, זה כאילו אילולה שהייתי חושש, אילולה ש... לא רוצה להתעסק עם כל הגדולים האלה, וזה בעצם ביטוי אצל הרבה פוסקים, לולדה מסטפינה זה כאילו ביטוי שהוא אומר, עוד שנייה אני הולך לקסח פה את ה... להגיד פה הלכה אחרת לחלוטין ממה שנאמר לפניי, אבל אני מקדים ואומר לולדה מסטפינה, כן, זה דומה לביטוי אחר שהפוסקים אוהבים להשתמש בו, זה אחר מכילת כבודו. כאילו אתה אומר לו אחר מכילת כבודו, ואז אתה נכנס בו, פרק את כל מה שהוא אמר ולא משאיר כלום. אז הוא אומר, לולדה מסטפינה ואמינה שאם חסר משש שעות פחות מחצי שעה, מותר אף לגדולים. הנה הרב עובדיה אומר, גם ב5.5 שעות. שהרי כתב הרמב"ם כמו 6 שעות, וכן הוא בספר אורחות חיים, ובכל בו, ובזמנים הראשונים, לא היה מורה שעות מצוי. מורה שעות נקרא בעברית, זייגר. זייגר הוא השעון הידוע, משתבר מביא את זה כמה פעמים. בוודאי שהיו מקילים באומדנה. כן, הנה הרב עובדיה אומר את זה כסברה הלכתית. הוא אומר, לא היה להם שעון, ממילא, מה הם היו עושים? היו מעריכים שעברו 6 שעות. כן, הילדים שלי כל פעם שואלים אותי, אבא, כמה זמן הם עברו? 20 דקות אחרי שהם סיימו לאכול? אבא, כבר עברו 6 שעות? כמעט. איך אחת הבנות אמרה לי השבוע, היא שאלה אותי, שעה אחרי שהיא סיימה לאכול, כבר עברו 6 שעות? אמרתי, לא, אנחנו רוצות ללכת לקנות גלידה, חברות, אנחנו רוצות לצאת, אמרתי לה, בסדר, חכו עוד כמה שעות, נוכל ללכת.
וידוע דכל תוך חצי שעה חשיב סמוך, כן, הסברה שהביא הרב אליהו שפיגלר, כמו שכתב הרש במפסחים, זה גמרא שם שמדברת לגבי, יש שם גם לגבי קידוש, כן, סמוך לחשיכה, וגם לגבי קורבן פסח, זה נכון, יש לזה כמה נפקמינות, אבל יותר מזה חשיב כמופלג, יותר מחצי שעה זה כבר רחוק, ולכן החינמי יש להקל בתוך חצי שעה סמוכה לשש שעות. ובנידון דידן, לא שייך לומר, כמו שכתוב בכתובות, כל שיעורי חכמים כן, שהרי לא נזכר בגמרא, אלא מסעודתא לסעודתא, ועל כל פנים בבשר עוף יש להקל בזה, ובייחוד שיש צורך קצת, יש מקום להתעלות בזה בדברי המאירי הנ"ל. שימו לב, הוא אומר פה חילוק חשוב מאוד. במקום שחזל בעצמם הם שקבעו לנו את המספר או את הגדר, זה אני לא יכול להגיד לשנות את זה. אם חזל אמרו עכשיו שבר מצווה זה גיל 13, אני לא יכול להגיד, טוב, מה זה משנה אם יומיים פחות, יומיים יותר, אין, זה, רגע שחזל קבעו גדר ברור, הם אמרו מספר, אני חייב ללכת לפי המספר. אבל פה אין לנו מספר בחזל. פה הגמרא אומרת מסעודתא לסעודתא אחריתא. ואנחנו, והראשונים אמרו מספר, אז המספר הזה הוא לא מספר מחייב, כמו בדברי חזל. ולכן אני יכול להגיד גם 5.5, במיוחד שהרמב״ם והמאירי אומרים, 5-6 או כמו 6. ואין אמת כי הגינת ורדים בגן המלך כתב דבעין על 6 שעות בדיוק. כמו 40 שעה במקווה טהרה, שאם חסר קורתו ואינו טובל וכו'. הנה דוגמה הפוכה, שבמקווה מילאת את המקווה, המקווה צריך שיהיה בו 40 שעה. לצורך העניין, בוא נגיד שלשיטת הפוסקים המקלים, בערך 330 ליטר. מילאת עכשיו 329, 329.5, זה לא מקווה. לא שעלה לך חצי טבילה, לא עלה. כן, זה לא מועיל כלום. אם זה 40 שעה חסר קורטוב, זה לא נחשב. מה? אתה צודק, אתה צודק שיש פה מה לחלק בין נפח לבין זמן. לגבי המידה שנאמרה, הגן המלך, הוא לא מזכיר לגינת ורדים, והוא בעצמו, בגן המלך, לא מסכים לסברה הזאת. הוא אומר, זה השיעור, הוא אמנם לא נאמר בשעות, אבל הוא לא נאמר בשעות דווקא בגלל שהם לא ידעו למדוד שעות. אבל ברגע שאני יודע, אז הוא מחייב אותי, זה מה שהוא רוצה להגיד. לכן כתב הפרח שושן, אבל באמת הרב עובדיה אומר, אכן דבריהם מוכרחים. מה זה? זה נכון, לא, זה נכון. כן, אם הוא אכל באופן מדויק ביחס ליום, אז זה נכון. אבל אם הוא אכל עכשיו בשתיים, אין לו שום דרך לדעת. טוב, זה כבר אמרנו שהם אוכלים על הבוקר, אבל גם על הבוקר שלהם, אמרנו שמאכל תלמידי חכמים, כן, זה... טוב, בסדר, שאלה. והמאירי בספר מגן אבות כתב 5 שעות או 6 שעות, והם בשו"ת משה האיש, ומי הוא אומר הרב עובדיה? למעשה יש להחמיר בזה. כמו שכתב רבנו ירוחם, דבעינן שישה לכל הפחות 6 שעות אין. שם הוא מקל בשעת הדחק, יש לו על מה שיסמוך, אני אראה לעניות דעתי כתבתי, והשם יאיר עינינו בתורתו, אמן. כלומר, הרב עובדיה אומר לך תחילה, 6, לא פחות. הלאה, גם בקשרות, אכן דעת הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, שבן תורה יודע שיכול לשמור עצמו ולא יבוא לידי מכשול, אף שהוא מיוצאי גרמניה וצרפת, ראוי לו שישנה מנהגו מ3 שעות ל-6. פשוט הרב הראשי, זה של הרב מרדכי אליהו זה צד. כידוע דין זה של המתנת 6 שעות נפסק להלכה בשולחן ערוך, אנו נוהגים כדברי החידה, שיש להמתין 6 שעות ממש ולא זמניות, ולא מחמירים בקיץ ולא מקלים בחורף. כן, סתם, נפקא מינה בין שעות זמניות, שאם אתה אומר בקיץ שעות זמניות, זה יותר מ6 שעות רגיל. כי יש לך כל שעה יכולה להגיע לשעה ו10 דקות. וידוע מה שכתבו האחרונים חלילה לשנות בזה ונאמר פורץ גדר וכו'. לפיכך אין שום מקום להקל אפילו לבעלי בתים וכל שכן לבני תורה. ובפרט בישיבה בה מגלים תלמידי חכמים שיחנכו את הדורות הבאים, אחד מדרכי החינוך הוא להקפיד על דבר שיעשה כפי הלכה ולא לחפש כולות, ואם סדרי הישיבה והלימוד משתמשים בגלל זה, כך היא דרכה של תורה, שעם כל השיבושים והעיכובים ממשיכים ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. הרב אליהו אומר, גם אם זה בא על חשבון הסדר של הישיבה, תחכה. למה זה על חשבון הסדר של הישיבה? כי תחשבו שאם אתה עכשיו ניתן לחבר'ה לאכול ארוחת צהריים בשעה 1, אז הם אוכלים, נגיד הם מתקתקים, ב1:15 הם סיימו לאכול. אבל עכשיו רק ב7:15 הוא יכול לאכול חלבי. אתה רוצה ב6:30 כבר להכניס אותו לארוחת ערב, כדי לתקתק אותו לערבית ולסדר ערב. אי אפשר. אומר הרב אליהו עדיין, שנה את הסדר של הארוחות, נכון?
אל תשנה, אל תוריד את השש-שעות. עכשיו במספר 33, שימו לב, הוא מביא פה הערה בשם רב שלמה זלמן אוירבך, אמנם נשים לא תזדרזנה לשנות להחמיר, כיוון שעוסקות במטבח ובבישולים ומאכילות את הילדים וקרובות לבוא לידי מכשול, ושור טוב שלא תדור משתדור ולא תשלם. זאת אומרת, אם היא גדלה בבית שמחכים שם רק 3 שעות, שלא תעבור ל6 בהכרח. ואף על פי כן, נשותינו ברוך השם, כבר נשים נשים זריזות וחשובות, כמו שאמרנו על דיני הסיבה בליל הסדר, אם הן יכולות להסב בליל הסדר, אז הן יכולות כבר לשמור 6 שעות, אפשר ל... הרב. טוב. ואיפה אתה מסתובב, בקרב הקהילה של אשתך זה באמת לא מצוי, אבל אצל הלבנים יותר זה מצוי, אצל היקים, אצל הרבה יקים. הרב, יש הרבה כאלה שהם היו חברים של יקים. אפשר לחזור על השאלה? לא שואל את השאלה בבית בזום, או באוטו בזום. בעיה שלכם, תבואו לשם. לא, אורי צבי אמר שזה לא כל כך מצוי שיש 3 שעות, אני אומר שאצל היקים, וגם הרבה משפחות שהיה להם איזשהו שורש יקי, עדיין מסתובב המנהג הזה. כן, הרבה פוסקים דיברו על לעבור ל6 שעות, ולא נשאר. למה, איך? הילד? לא, אני שואל, איך יכול להיות שבקהילות מסוימות זה היה 3 שעות, בקהילות מסוימות שעה, וקהילות 6? אין הלכה ברורה אחת לכולם? איפה הפיצול? אמרנו שזה מתחיל מהמחלוקת בין הרמב״ם והראש לבין הרבנו תם והבהג. שכבר בראשונים אנחנו רואים שהיה בזה מחלוקת. והראשונים נחלקו ביניהם. ממילא זה יכול ליצור גם מנהגים שונים. בסדר. זה טבעי שזה יהיה בצורה הזאת. עכשיו, השאלה היא מה קורה עכשיו, האם למנהגים האלה, למי שלא בהכרח נהג במנהג הזה יש תוקף, ומה ראוי לכתחילה לנו? וזה באמת יוצא דופן שיש פה כמעט אחדות מוחלטת בין הפוסקים, להגיד, להתכוונן לעבר ה6, ולא להישאר ב3. גם מי שהיה לו 3, להתכוונן לעבר ה6. אבל אתה אומר לא להחמיר אם מישהו כבר היה גדל בבית שלו על לפחות. מי שיש לו מנהג ברור, לא שהוא שמע מאיזה סבא שפעם הוא ביקר בגרמניה, והוא אמר, טוב, אולי נשמור 3 שעות. אלא באמת, ככה המנהג של המשפחה שלהם גם, בדרך כלל זה משפחות עם מסורות יקיות כאלה, הם גם יודעים את כל המנגינות, זה המבחן, אם הוא יודע את השירים של היקים... קיצור, אני לא בקריטריונים, אתה אומר. לא, אתה גם צריך לדעת להבין בדיחות כמו יקים. יקים הם, כידוע, הם פלורסנטים. לא, כי אני זכרתי שסבתא שלי הייתה שומרת, נגיד, על עוף 4 ועל בקר 6. אבל זה נראה לי לא משהו ש... אני כאילו לא שמעתי על זה. אגב, מה שאתה אומר, אלא די מצוי הרבה ספרדים, גם אצלנו זה היה ככה. שיש כאילו על בשר ושלוש על עוף. זה הכל בגלל שהספרדים לא אכלו עוף. אז גם הם אוכלים, הם כבר המציאו לו את הקטגוריה החדשה. הם גם לא כל כך אכלו חלב, אז די ממה לשמור. כן. נכון. יש פה, נמצאים איתנו, אלעד, יניב, גולן, עדי, כל אלה פה ברקע. מה? למה הם? הם עוד לא יצאו אל המציאות, הם עדיין... הם עדיין באוטו בחזרה מהעבודה. אני מנסה לצאת, אבל אני לא מצליח. שומע תוך כדי נהיגה. רק שלא נשמע את הבום של ה... זה מוקלט, לא, אם איזה בעיה, אז יראו מה קרה בדיוק באוטו. אנחנו עושים לך עכשיו מצלמת, מצלמה נהדרך לתוך ה... טוב, אנחנו ממשיכים. אין הבדל בין בשר, זה מה שהרב עובדיה אומר, אין הבדל בין בשר לעוף, 6 שעות לכולם, בכל צורה. עכשיו, זה מפה, יש מקום בצד הטרק, בצד שאתה טוב להקל. דוגמה עוד פעם, שאתה צורך, וזה מוביל באחת התשובות. זה בשר בסיס צבאי, ואתה חייב, אין לך ברירה, יש לך מספר של חיילים שצריכים להיכנס לחדר אוכל, יש תחלופה שצריכה לקרות, אתה לא יכול לעשות את זה. יש לך עכשיו קורונה בחדר אוכל, אתה יכול, לא יכול להכניס יותר מדי אנשים, אתה חייב להכניס כמות מסוימת. אז אין ברירה? בסדר, אז שם אתה יכול להקל בפחות ב5.5, ולא ב6. 5.5. הנה, הוא ניסה להרוויח פה עלינו. חמש וחצי, זה המינימום שהם מזכירים. הם לא מזכירים פחות מ5.
יש כאלה, יש מנהג כזה שמסתובב בעולם, אני לא יודע אם יש לו מקור ממש, שמדבר על שעה חמישית, נכנסת לשעה השישית, כאילו ברגע שזה חמש ודקה, אז זה כבר בשעה השישית, אתה כבר יכול לך. לכאורה אולי המאירי רומז לזה, אבל הרב עובדיה לא מזכיר את זה, גם הקשרות לא מזכיר את זה, תתחילו. אנחנו עוברים לעמוד הבא, כבר ראינו חלק ממה שכתוב כאן, זה הטעם לגבי המתנה, לכן אני מדלג לעמוד 213, למספר 40, וזו סוגיה נוספת שהיא בעצם יוצאת מהסוגיה שדיברנו בה עכשיו, מה לגבי ילדים קטנים? וזה ההמשך של התשובה של הרב עובדיה שם. כלומר, כל מה שדיברנו עכשיו נכון לגבי מבוגר, אבל מה לגבי ילד קטן? האם אני צריך להמתין וכמה צריך להמתין? אומר ממספר 40, השוט שבט הלוי, שבט הלוי זה הרב ווזנר כידוע, הרב ווזנר זה צהל, היה מגדולי הדור, מגדולי הפוסקים בבני ברק, פה לידינו, היה לנו פה את הרב קליין, שאבא שלו הוא מגדולי המוצים אצל הרב ווזנר, כן, היה מאוד מקורב לרב ווזנר, והשבט הלוי כותב כך, בעניין הפסקה לקטן, בין אכילת בשר לאכילת גבינה וחלב, הנה לקטני קטנים, לא מבעיה שאין מקום להחמיר בשהייה קצת בין בשר לחלב. וכן באותם קטנים שמבואר ברימה אור החיים סימן שין כפחת, סעיף י' זין, יש להם דין חולה שאין בו סכנה. אומר השבט הלוי, קטני קטנים, לא צריך לחכות. צריך להגדיר, מה זה קטני קטנים? נכון. אבל יש פה איזשהו טווח גיל מסוים, שבו לא צריך שהם יחכו בין בשר לחלב. עכשיו, כמובן, לא הכוונה שהם יאכלו את זה ביחד. כן, אתה לא נותן לו לאכול את זה ביחד, אבל אתה כן מאפשר את זה שהוא עכשיו אוכל בשרי, מסיים, אוכל חלבי. בסדר? אנחנו מדברים על קטני קטנים, עוד מעט ננסה להגדיר. אומר הרב עובדיה, באותה תשובה שראינו מקודם, ומי הוא בקטנים יש מקום לומר שאפשר להקל. כי הנה ידוע מה שנחלקו הפוסקים באיסור דה רבנן, שימו לב, זה דבר מאוד מאוד חשוב במשפטים הבאים, מה שנחלקו הפוסקים באיסור דה רבנן, אישרי למיסווי, כלומר להאכיל לי בידיים. כן, יש מחלוקת בפוסקים, דיברנו על זה קצת שלמדנו הלכות שבת, סימן שין מ"ג הלכות שבת, האם מותר להורים להאכיל את הילד שלהם איסור דה רבנן, כלומר לתת לו לעבור על איסור דה רבנן, זה מאוד מתקשר, דיברנו על זה גם הרבה פעמים, כזכור המשפט שאמרתי אותו, ילדים הם לא גוי של שבת. יש איזה מינה כזה שכשנדלק האור בבית באיזה מקום, או שכחו לחבות האור במקרר, או יש חושך באיזה מקום, לוקחים את הילד, מעמידים אותו ליד השקע, אומרים לו, תסתכל, הופ, הדליק. והילדים החכמים, הוא גם מדליק ומחבם עליו. אז אבא, לא, רגע, הדליק. הוא גם רוצה לעשות כיבוד אביהם, אז הוא מדליק, אבל הוא גם לא רוצה שיהנה מהאיסו, אז הוא מחבם. נאכיל את היונים איסור בידיים, האם מותר להאכיל את היונים? אז אמר עובדיה אומר, נחלקו הפוסקים, אם מותר להאכיל ילד איסור דה רבנן בידיים. כמו שכתב הר"ן עובדיה יוסף באור החיים, וזה לשונו, ולעניין איסורין דה רבנן, כתב הר"ן ביומא, שכלשהו לצורך התינוק, אף על פי שהגיע לחינוך, מאכילים אותו איסורים דה רבנן, אפילו בידיים, וכן כתב הרשב"א. כן, רבנו הר"ן והרשב"א כותבים שמותר להאכיל תינוק אם זה לצורכו, כלומר, אם זה לא לטובת האבא, אם זה לטובת הילד, מותר להאכיל אותו איסור דה רבנן. הרמב"ם כתב, דה להאכילו בידיים אסור אפילו דברים שאיסורן מדברי סופרים. וכן אסור להרגילו בחילול שבת ומועד אפילו בדברים של משום שבות. עד כאן. וכן פסק מרן בשולחן ערוך שם כדברי הרמב"ם לאסור. זאת אומרת, וזה מה שראינו שם בשם ג', גם איסור דה רבנן, אני לא יכול לתת לילד שלי לעבור. כלומר, להדליק את המאוורר, אני לא יכול לתת לו להדליק. האם אני חייב לרוץ אחריו ולא לתת לו להדליק את המאוורר? לא בטוח, כי זה לא להאכיל אותו, זה הוא עושה בעצמו. יותר מזה, מה קורה אם זה לא הילד שלי? זה ילד של מישהו אחר. אני מחויב בחינוך למצוות של הילד שלי. אבל אם זה ילד של מישהו אחר, לכאורה, אני יכול. כן, מכאן הגיעו העלילות דם של היהודים על הזה. הם הולכים לחטוף ילד של מישהו אחר, כדי שיעשה להם את האיסור מקומם. רב, מה לגבי רמיזות? מה?
מה, לילד? כן, להבדיל, אבל נגיד הוא הדליק את האור בטעות בחדר, ואתה אומר לו, אבל למה הדלקת את האור בחדר? אני לא שמח מזה, והוא הולך ומחבא את זה לבד. אני חושב שזה... זה מותר, זה אסור, מה? לא, זה להכיל אותו איסור בידיים. אני לא אמרתי לו לעשות כלום. למה לא? אתה אומר לו ללכת, אתה אמנם לא אומר לו במפורש, אבל אתה עכשיו גורם לו לזה שהוא הולך לעשות את הדבר הזה. זה ההיגיון של מה שהרמב"ם אומר. לא, אז אני צריך, אם הוא הולך עכשיו לחבות, אני אומר לו, לא, אל תחבא, כאילו, מה? אם הוא הולך ב... בוא נעשה את זה ככה. אם אתה לא שם לב, הוא הולך ומחבא, אז ברור שאין בזה, אז תשעת... לא שמתי לב, ברור, בסדר. אבל אם אתה עכשיו, אם הוא... אתה מצווה לחנך אותו לשמור שבת, כולל זה שהוא לא יחלל שבת. וגם לא יחבא את האור, לא ידליק את האור, ולא יעשה את הפעולה המתקנת למה שהוא עשה. אז מה ההבדל בין מה שאמרת, כאילו? אמרת, אם הוא הולך לחבות את המקטע מעברר, אני לא חייב להפריש אותו מזה. אבל זה בדיוק אותו דבר. לא, אני, הוא עכשיו נמצא בצד השני של החדר, אני יושב ואוכל, פתאום אני קולט שהוא לוחץ על הכפתור. עכשיו אני לא צריך לתנק בשביל לעצור אותו. אם ראית את זה בדיעבד זה משהו אחר, אבל אם אתה הולך לראות מה הוא עושה, זו השאלה. אני חושב שחלק מהאחריות שלי בתור אבא זה להגיד לו, לא, בשבת לא עושים את זה. האם אני צריך עכשיו להילחם איתו, זה כבר שאלה בדין חינוך. האם דין חינוך זה אומר שאני צריך לעשות פעולה אקטיבית או אני צריך רק להגיד? ופה באמת יש מקום להגיד שאני, האחריות שלי זה כאילו להגיד לו אל תעשה, אבל אם הוא עשה בכל זאת, זה, אבל לרמוז לו כן לעשות זה כבר הצד השני. פה אני כבר כאילו דוחף אותו לזה, זה כבר בעיה. אוקיי. Okay. יש פה עוד הרבה פרטים בסוגיה, רק לענייננו הוא אומר, ואם כן בנידון דידן, הועיל בגוף הדבר שנוי במחלוקת, ודעת כמה גאוני עולם להתיר על ידי כינוח ועד אחת. הלא הם הגאון ובהד, ורבנו טעם, שקוראים אותם כבר בדברי התוספות. וכתב הרמה בהגה, שכן המנהג פשוט במדינתם להקל לאכול גבינה אחר שיד שעה אחת מאכילת בשר אין שם, ולמספק בידיים איסור דה רבנן גם כן יש פוסקים שמקלים, אבל היכן ספק ספקה, ואז לינן לכולה. אומר הרב עובדיה, גם יש לנו את המחלוקת ראשונית, האם בכלל יש אדם חייב להפריש את הילד שלו מאיסור דה רבנן, ויש, אנחנו אמנם פוסקים לחומרה כדעת הרמב״ם, אבל יש לנו לדעת הרן שאפשר לסמוך עליה להקל, וגם במחלוקת שיש לנו לגבי בשר וחלב, ראינו שאמנם אנחנו פוסקים כהרמב״ם והראש ומחכים שש שעות, אבל יש לנו את רבנו תם והגאון ובעל הגאות גדולות, ובעל הגאות שאומרים שאפשר לאכול מיד בסעודה אחרית, לכן ספק ספקה ואפשר להקל לקטנים, לתת להם לאכול. רגע, מה, שאול? שואל אם יש לזה השפעה רוחנית. אמנם הוא לא, אין פה איסור, אבל אם יש לזה השפעה רוחנית, שאלה טובה, צריך, אז יש פה לחילוק. כי אם אתה מדבר על לאכול איסור, זה משהו אחד. ואם אתה מדבר על ההמתנה, זה כבר דין אחר. ולאכול, זה ידוע שהרבי היה רבי אומר לא לתת לילדים, אפילו לילדים קטנים, לאכול חלב עקום. כלומר, כי זה משפיע. איסור ממש, אתה אומר. לכאורה, שוב, הלכתית יש פה, צריך לדון פה, אבל רוחנית, צריך עיון אם זה באמת משפיע עליו או לא, כי אולי תגיד שהוא עושה את זה בהתר. כי אין בו דעת שהוא עושה את זה. ובשבת אתה צריך כוונה ודעת בשביל לעשות את זה. אז לא בטוח שזה עדיין יש וערך לזה שאתה נותן לו לאכול איסור ממש. כשאתה נותן לו לאכול איסור, אתה לא יכול לצאת מזה, אתה לא יכול להתחמק ולהלביש על זה משהו אחר. למרות שגם שם, מה תגיד במקרה שעכשיו יש לך מישהו שאוכל איסור בהתר? כן, הוא עכשיו הוא בפיקוח נפש, הוא חייב לאכול עכשיו מאכל לא קשה. הנטייה של אדמור הזקן להגיד שזה כן משפיע. למרות שזה בהתר. אז חיום. מה? מבחינה, זה השוואה היפה. צריך עיון האם זה במדויק, אבל פה אפילו אנחנו נגיד, הוא חייב לעשות הניתוח, וחייב שתהיה לו את הסלקת, כי זה מה שהשם רוצה ממנו עכשיו. יכול להיות שגם פה אנחנו נצטרך להגיד את זה. טוב. אני ממשיך רגע בדברי חוט השני. חוט השני זה הרב קרליץ, גם הוא נפטר לפני בערך שנה, אני חושב, יותר. היה אחיין של החזון איש,
גם אחד מגדולי הפסקים בבני ברק בדור האחרון, אומר הרב קרליץ בחוט השני, ושיעור גיל החינוך להרחקה בין בשר לחלב, הנה עכשיו יש לנו הגדרה, וממתי שהקטן מבין ויודע שיש איסור לאכול בשר וחלב יחדיו. וחכמים עשו הרחקה ביניהם. ונראה את זה, כיוון מעיקר הדין, מותר לאכול גבינה מיד אחר בשר על ידי קינוח והדחה ביניהם, לדעת הרמ"א, ויש לנו שצריך להמתין שעה אחת, אפשר לחייב את הקטן שהגיע לחינוך עד 9 שנים, להמתין 6 שעות מלאכול גבינה אחר בשר. רק יש לחנכו שימתין שעה אחת. כיוון שמותר לו לאכול מאכלי חלב, הוא עדין שמותר להיתן לו באותו זמן גם המתקים חלביים. מגיל 9 שנים יש להוסיף לחנכו להרחיקו בין בשר לחלב מסעודה לסעודה, מסעודה לסעודה לעניין מצוות חינוך בהרחקה זו, בין סעודה לסעודה של הקטן הזה. דהיינו, אם רגיל להמתין 3 או 4 שעות בין סעודה לסעודה שלו, אז צריך להמתין 3 או 4 שעות. אם רגיל להמתין 5 שעות, ימתין 5. על כל פנים, מגיל קרוב לבר מצווה יש להמתין 6 שעות. כן? הרב קרליץ אומר, אתה עושה לו מדורג. בהתחלה, שעה. מרגע שהוא מתחיל להבין, אתה נותן לו לחכות שעה. כי זה הדעה המקלה ביותר הפוסקים. אחר כך הוא קצת יותר נהיה חריף, אתה נותן לו לפי הזמן שלו. אם הוא רגיל לאכול כל 5 שעות, תגיד לו, חכה 5 שעות. הוא אומר, אחרי זה לקראת הבר מצווה, אתה כבר מכין אותו ל6 שעות, וכל זה יהיה נכון גם לגבי ממתקים. קוט יוסף לעומת זאת אומר, תראו ב-43, קטן אפילו הגיע לחינוך. כשאכל מאכלי בשר, אפשר להקל או לאכול אחר כך מאכלי חלב, מבלי לשעות 6 שעות מאכילת הבשר, שימו לב, זה אפילו הגיע לחינוך, כלומר הוא יכול להיות כבר בין 8-9. מותר אף לתת לו להכילו בידיים, פני שיש צער לקטנים להמתין 6 שעות. ואף לאחר שעה המקל בזה לקטנים, יש לו על מה לסמוך. וכל זה שאוכל מאכל חיוני לצורך סעודה. אבל אין להקל ייתן לתינוקות שהגיעו לחינוך ממתקים ושוקולד, שיש בהם תערובת חלב, בתוך 6 שעות למאכל בשרי. ואף בתינוק שאינו בר הבנה, נכון להחמיר בזה. מכל מקום נכון לחנך את הקטנים שנה אחת לפני גיל בר מצווה, שאז הם בגדר מופלא סמוך לאיש, ולהזהירם שלא יאכלו מאכלי חלב אחר אכילת בשר עד שישו 6 שעות בינתיים. וכיום נוהגים להקפיד גם בקטן שהגיע לחינוך, ומחנכים אותו להמתין 6 שעות, ובמקום צורך אפשר להקל, וכאמור. הרב יצחק יוסף אומר, גם הקטן שאתה מקל, או קודם כל אתה יכול להקל גם עד גיל חינוך, וגם עד גיל לבר מצווה. קרוב לבר מצווה, אתה תתחיל להרגיל אותו. מצד שני, כשאתה מקל לו, תקל לו רק במאכלים חיוניים, לא בממתקים. הוא בא אומר לך, אני רוצה גלידה חלבית אחרי ארוחה בשרית, גם אם עברו שעה, גם עברה שעה, לא אוכלים עכשיו גלידה. אבל אם הוא צריך עכשיו לאכול פיצה, אחרת זה, לא, לא, אין לו ארוחת ערב, באמת התחום פה הוא לא ברור, כן, מה ההגדרה של, פה הוא כותב ממתקים ושוקולדים. משמע מזה, משמע מזה שג'אנק פוד אחר הוא לחכיל. צריך עיון, האם יש פה איזו אמירה תזונתית, תזונתית? מה? תלוי. קרפ צרפתי, קרפ צרפתי עם שוקולד, זה אוכל או לא? מצה עם שוקולד, זה אוכל או לא אוכל? מצה מצופה שוקולד מכל הכיוונים, עם פירורי, עם גרגירי סוכריות כזה מלמעלה, נמס כזה, חלבי, טוב. מה? אני לא יודע, לא יודע מה זה, תראו עכשיו ברב קנול באכלת וסבתא, הוא אומר, הוא מסכם את זה. הוא אומר ככה, ילדים שאינם בני מצוות ניתן להקל להם להמתין זמן קצר יותר לאחר אכילת בשר, ילדים קטנים עד גיל 3, ילדים קטנים מאוד שאינם בני חינוך כלל, ניתן להקל רק להפריד בין האכילות ללא הפסקת זמן. ילדים בני חינוך, 4-10, בגיל זה יש לחלק בין ארוחתו של הילד, שאז יש להקל להמתין שעה אחת בין הארוחות, לעומת זאת, אם מדובר באכילת ממתקים, ראוי להחמיר יותר, וילדים בגיל 11 עד גיל מצוות, יכול להתחיל לחנכם להמתין כמנהג ביתם ופחות ממנו. אז אני רוצה להגיד איך אני משתדל לנהוג הלכה למעשה, בילדים הקטנים קטנים, כלומר עד גיל 3, או לפחות עד שמתחילים לקלוט ולהבין, אז באמת לא צריך להפריד, כלומר לא לתת להם ביחד, אבל לא לחכות שעות בין לבין. הילדים נהיים קצת גדולים יותר, הם מגיעים כבר לגיל 3, יש עם מי לדבר כבר, אז אני מתחיל למשוך להם את השעות. ככל שאני יכול למשוך יותר, ככה אני אמשוך יותר. כלומר, אם אני רואה שהוא יכול לחכות 6, אני אגיד לו שאנחנו מחכים 6 שעות. עכשיו יהיה לו קשה, אז אנחנו, כן, נגיד לו, אוקיי, אתה, באמת בילדים היותר קטנים, אנחנו נותנים להם גם אחרי 3 שעות. ככל שהוא גדל יותר, אני לאט לאט אומר לו, בוא תמשוך לכיוון 6. ולהגיע לזה שכבר בגיל 8-9, הוא כבר יכול לחכות 6 שעות. בטח לעניין ממתקים וכדומה. אגב, גם חשוב להגיד שהילדים לא תמיד עוקבים אחרי הזמן. אז לפעמים אתה יכול להגיד לו, בסדר, אתה כבר יכול לאכול, והוא לא מחשבן אם עברו 6 או לא, הוא יודע שהוא מחכה 6, ואתה אומר לו כבר אתה יכול לאכול, אז הוא מבין שעברו 6, מבחינתו הוא כן התקבע לו המקום של לחכות 6, קצת שני הוא אכל עכשיו ארוחת ערב ולא מוכן.
טוב, עוד דין אחד חשוב בעניין הזה, לגבי ספק אם עברו שש שעות. כן, וזה מחזיר אותנו גם למה שדיברנו ב... זה קשור לשתי סוגיות, סוגיה אחת שעסקנו בה לגבי... מה קורה אם הוא... השאלה של הרובדיה לגבי אם הוא ברך, ועכשיו הוא נזכר שהוא אכל משהו בשרי. אז יש פה איזה יסוד שקשור לסוגיה הזאת, עוד שנייה נראה, ועוד סוגיה שהיא קשורה למה שהיה לפני שבועות, זה בדין מי שזה מאוד אקטואלי תמיד, ומה קורה עם מישהו שהוא בא לספור ספירת העומר, והוא לא זוכר אם אתמול הוא ספר. ביום 49, זה היה בדיוק לפני שבוע. זה בדיוק היסוד פה. ביום 49 הוא אומר לעצמו, רגע, 48, ספרתי לו ספר. מה היה ב-48? איפה הייתי אתמול? כמנהג עם ישראל, אנחנו לא זוכרים איך קוראים לנו. אז באמת, כמו שעמית אומר, פה יש לנו ספק סקה. מה ספק סקה בספירת העומר? ספק סקה בספירת העומר זה ספק ספר, ספק לא ספר. וגם אם לא ספר, ספק אם הוא חייב שהם יהיו תמימות. כי הרי לרוב הראשונים, גם אם הם לא תמימות, כלומר, גם אם הם לא ברצף, עדיין יכול להמשיך לספור. רק הבהב, בעל הלכות גדולות, סובר שצריך שיהיו ברצף. ואחרת הוא לא, ואנחנו חוששים לדעתו, ולכן במקרה שלא ספרנו יום אחד, אנחנו ממשיכים לספור בלי ברכה. אבל פה שיש לי ספק ספקה, כלומר, ספק שיטתו, ספק שיטת הראשונים האחרים, וספק אם ספרתי, ספק אם לא ספרתי, אז אני כן אמשיך לספור בלי ברכה. מה הדין במקרה שלנו? אז אומר היד יהודה, אחד מהאחרונים. שאלה טובה. תלוי, תלוי בדיוק מה התנאים ומה היה... זה יהיה יותר קשה, אבל יש מצבים שבהם גם ספק ספקה בדאורה יותר. ומה? ספירה? ספירה הוא סובר שהיא לא דאורה. לא, הוא סובר שהיא לא דאורה. מה? שמה? רגע, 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 בסדר. כן, אומרים, ספירת העומר היא דרבנן, והוצאת שם... הברכה לשנה לצורך היא דאורייט. בכל זאת, זה תקנת המצווה. כן. לכן זה לא ספק בברכה. אז אומר היד יהודה אחד מהאחרונים, משום להווה דבר שיש לו מתירין. וזה ביטוי מאוד חשוב שנפגוש אותו בהמשך בדיני תערובות. דבר שיש לו מתירין, שימו לב, אני אסביר אותו עכשיו בקצרה, אני מדבר עליו בעריכות בהמשך. דבר שיש לו מתירין, זה, יש לנו כל מיני סוגים של ביטול. ביטול ברוב, ביטול ב-60, כל מיני סוגים של ביטול, ויש דברים שהם לא מתבטלים. זאת אומרת, גם אם עכשיו נניח בתערובת רגילה, אם היה פה פי-60 מהדבר הזה, זה היה מתבטל, כשיש לי דברים מסוימים הם לא מתבטלים, כמו בריאה, כמו חתיכה הראויה להתכבד, אחד הדברים זה נקרא דבר שיש לו מתירים. מה זה דבר שיש לו מתירים? זה שהאיסור הזה עכשיו שעומד לפניי, יש דרך להתיר אותו. דוגמה, לשיטת הרמב״ם, דיברנו על זה קצת בפסח, שיטת הרמב״ם מחמץ בפסח, האיסור שלו הוא מדין דבר שיש לו מתירין, ולכן הוא הרבה יותר חמור בפסח. כי דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בטיל. אז אם זה דבר שיש לו מתירין, והתערבב לי עכשיו בתוך משהו אחר, אני בסדר בעיה. אומר היד יהודה גם פה, הזמן הזה שאתה צריך לחכות, השש שעות, זה דבר שיש לו מתירין. למה? כי אם אתה עכשיו בספק כמה זמן אתה צריך לחכות, אז אתה תחכה עוד חצי שעה, שם אז בטוח יהיה. זה דבר שיש לו מתירין. לפי זה נראה, דהו הדינמי, ויש לו ספק. אם יש שש שעות, נמי צריך להמתין עד שיהיה ודאי. ואין מתירים מטעם ספקא דרבנן, כיוון דאבי דבר שיש לו מתירים. הוא אומר, נכון, זה ספק דרבנן, וספק דרבנן בדרך כלל הולך לכולה. ואז אם אתה מתלבט, אם עכשיו כבר עברו שש שעות או לא עברו, תלך לכולה. הוא אומר, אבל בגלל שיש לך אפשרות להתיר את זה, חכה את עוד חצי שעה וזה יהיה מותר. נניח. בדיוק. בדיוק. נכון, נכון, נכון. כן, הזמן שהוא בוודאות יודע שהוא כבר שם, זה לא היה. מה? שמה? מה הספק סקה פה? זה חוזר למה שהרב עובדיה אמר לנו ביבי העומר, זה הספק סקה שהרב עובדיה עשה לנו ביבי העומר, אז הוא עשה שם את הספק סקה לבקטנים, אנחנו יכולים להשתמש בזה ולהגיד נכון. אפשר להגיד שיש לפסוק לפי הדעה שאומרת שזה רק שעה אחת, או אפילו מיד בסוף אותה סעודה, ואז, בהצטרף לזה שיש לך פה ספק,
שהספק הוא, אולי כן כבר עברתי 6 שעות, יש לך ספק ספקה? הוא ספק ספקה מתהפך גם, הוא עובד... השאלה אם אני אגדיר את זה כדבר שיש לו מתירים. היד יהודה רוצה להגיד, זה דבר שיש לו מתירים, לכן באמת הספקות פה לא יעזרו. הספר הקשרות יראו ב-46, הוא אומר, המסופק אם עברו 6 שעות מאז תום אכילתו בשרי, נחלקו הדעות אם רשאי להקל ולאכול חלבי, והסומך להקל כשאי אפשר לברר, לא יפסיד. עכשיו לדעתי, אפשר, תביא לי שנייה ב', קיצור ב'. שמים את החדר אוכל. זה אומר מצד הספק ספקה או מצד הלהקל על החמש וחצי? דווקא, הוא אומר, לא דווקא במלון זה יותר פשוט, כי במלון אתה... באת למלון ואכלת שווארמה בחוץ, תגיד מה, אתה גנוב? שמה אתה משלם למלון? חצי פנסיון. אני חושב שאני מביא את זה פה רגע. הנה, הלכות יוסף כותב ככה, מסופק אם עברו 6 שעות מזמן שאכל מאכלי בשר, או עדיין לא עברו 6 שעות, רשאי להקל מספק ולאכול מאכלי חלב, דספק דרבנן לכולה. כלום. נכון. טוב, אם אתם רוצים כבר, אם אתם רוצים קצת חומרות, מה? צריך לעשות לעצמך מנהג קבוע, כל פעם לפני המנה האחרונה, תאמר לאשתך, תביא את המנה האחרונה, 3.25. ואז אתה יודע שב-3.25 כבר סיימת את הבשר. המנה האחרונה, גלידה שאחרי הבשר. אז אני, קודם כל, אז יש, אני מסכים שיש כמה סוגי ספקות בסיטואציה הזאת. יש כל מיני אפשרויות של ספק ביחס למתי סיימתי לאכול את הבשר. מה שהוא מתאר פה ומה שהרב עובדיה מתאר, אני חושב שהספק פה הוא לא ספק של, אני, אין לי שום מושג בעולם. אם זה היה 1 או 3. אלא הוא אומר, זה היה פחות או יותר בטווח הזה, אני רק לא יודע אם זה היה 1 או 2, זה היה טווח של שעה נגיד, אני לא זוכר, אני לא יודע, אני לא זוכר בדיוק להגיד זה. אז זה ספק סביר. אבל אם עכשיו הוא אומר לעצמו, תשמע, הוא אכל סעודת פורים, שתה כדבאי בסעודת פורים, נרדם על השולחן, התעורר, ועכשיו בשביל להתאפס הוא חייב איזה גלידה קרה, ויש לו רק גלידה... בן אנד ג'ריז, חלבי. בן אנד ג'ריז פיסטוק, לא נגלה שלהם. אגב, בבן אנד ג'ריז יש כאלה שמרדים, יש כאלה שלא, תזהרו.
כל הטעמים הטעימים מאוד, לא אומר, רק הטעמים הטעימים. טעימים מאוד. בשביל שהיהודים לא יפלו ב... כמו שאני חושב שהם מגיעים רק תמיד. אני חושב, מה שראיתי שם, לא היה שם תלונה. יש גם את השנייה, ויש גם אגנדז שהם עדיין אין להם, אין להם קשור, אין להם מעודם. יש להם רק רגיל. לא, יש להם רק אבקת חלומות. מה? ועדיין, זה דין דרבנן, ולכן לא תחכה עוד. נכון, זה בדיוק מה שהוא רואה, זה מה ש... בגלל, כמו שאמרנו בהתחלה, יש לנו איזה יסוד מונח בראש, להמתין בין בשר לחלב זה עיקר היהדות. הוא אומר לך, לא, זה דין דרבנן, במקרה ספק, אפשר להקל. עכשיו, אתה אומר, אתה רוצה להחמיר על עצמך בכבוד, אבל האם עיקר הדין אני חייב לחכות? וכל שכן, אם אני עכשיו נמצא בסיטואציה שבה זה או עכשיו לאכול, משהו שהוא חלבי, שזה האפשרות שיש לי לאכול, או עכשיו לא לאכול, או לאכול משהו שהוא לא בריא, או דברים כאלה, אז בואו שיש פה כאן. טוב, בואו נמשיך עכשיו לצד השני, והצד השני הוא לא פחות מסבך אותנו. מה קורה אם אכלתי גבינה? האם עכשיו אני יכול לאכול בשר או לא? אומרת הגמורה במסכת חולין בדף קופי, אמר רב חיסדא, וזה גמרא שכבר ראינו קצת ממנה מקודם, אכל בשר, אסור לאכול גבינה, גבינה, מותר לאכול בשר. אומרת הגמרא קצת לפני כן, ושם בדף קוף ד', תנא אגרא חמוה דרבי אבא, כן, אגרא שהיה חמיו של רבי אבא, עוף וגבינה נאכלים באפיקורן. זה משפט מאוד חשוב, תזכרו את זה, זה ה... רוצים להזכיר את הסוגיה הזאת, ככה אומרים, כן, זה דומה לאפיקומן, עוף וגבינה נאכלים באפיקורן. מה זה אומר? מסביר רש"י, דרך הפקר, שאינו נזהר בהן. אפיקורן זה כמו אפיקור... הפקר, הפקרות. עוף וגבינה נאכלים באפיקור. מסביר, רגע, לפני שאתם הולכים על הפקרות מוחלטת, מסבירה הגמרא, הוא תנה לה והוא אמר לה, כן, מסביר, בלא נטילת ידיים ובלא קינוח הפה. לא הכוונה, תשתולל חופשית, תעשה מה שאתה רוצה, אלא הכוונה, אחרי שאכלת את אחד מהם, אתה יכול לאכול את השני, בלי ששתפת, בסדר, שאלה יפה, בלי ששתפת ידיים, ובלי שכינחת את הפה. רבי יצחק בריידר רב משרשי איקלה לבי רבשי, הייתו לי גבינה, אכל. כן, רבי יצחק נתנו לו גבינה, אכל. הייתו לי בישרה, אכל, ולא משה ידי. שמו לו גבינה, אכל. הביאו בשר, גם אכל, לא שטף ידיים. אמר לוי, תנא אגרו אגרא חמוה, דרבי אבא, עוף וגבינה נאכלים באפיקורן. עוף וגבינה אין, בשר וגבינה לא. אמר לה, אמרו לו, כל מה שרב יצחק אמר, אגרא חמוה דרבי אבא אמר, זה רק בעוף. אבל אתה אכלת בשר, אני הגשתי לך בשר. איך אתה אוכל אותו מיד אחר גבינה בלי ליטול ידיים? אמר לו, אני מילי בליליה. אבל דאממה, החזינה. ממש הוא אמר שאי אפשר לאכול בלי לשטוף ידיים, זה בלילה, כי בלילה לא רואים. אבל ביום רואים מה יש על הידיים, יש לך שאריות על הידיים, ולכן אתה לא צריך לשטוף ידיים. כלומר, השטיפה היא בגלל שאולי יש לך שאריות על הידיים, אני רואה שהידיים נקיות, אני יכול לאכול. זה הידוע, הגמרא מלאה בסיפורי מבחנים כאלה שעשו אחד לשני. כל פעם אחד מביא, אומר, איך יכול להיות שאכלתם מהעוזרדין, אתם זוכרים את העוזרדין של זה, איך יכול להיות שאכלתם מהעוזרדין, או הפרסקין, או כל מיני, זה, איך יכול להיות שהפרשת מהסר, איך יכול להיות... הרב, הרב, יש לו שאלה? שנייה גולן, אגב, זה משם הגיע מקור המנהג, וזה אתם צריכים להתכונן, כשהבנות שלכם יהיו גדולות, מביאים את החתן הביתה, מושיבים אותו על השולחן, ליד השולחן, לפניו מציבים צלחת עם מלא סוגים של מאכלים, ונותנים לו להתמודד. בוא נראה איך הוא מתמודד, מה הוא אוכל ראשון, מה הוא מברך, איך הוא אוכל. כידוע, זה הוא שלא ברך, כן? זה צ'רלי וחצי, זה מה שאמרתי לך, זה לא מה שרוצה להגיד. זה מבחנים של פעם, מה זה? זה עדיין, עד היום יש כאלה שזה... וגם בכלל, אגב, גם הסיפור הזה כמו פה שבו זה,
כשמגיע איזה יהודי, כן, מגיע איזה תמיד חכם חשוב לאיזה קהילה אחרת, זה ממש ככה, אתם תראו, כל העיניים עליו לבדוק מה הוא עושה, איך הוא עושה. הוא עושה ככה, הוא עשה לו כמו הרב עובדיה, עשה לו כמו הרב עובדיה, תכתוב, תכתוב שהוא עשה לו. הציע עליו פשקה מלאכה. נפלת מה... גולן, מה אתה שואל? אמרת לגבי זה שביום אין צורך לטלטל את הידיים, ובלילה כן, כי לא רואים, אבל זה שייך היום הדבר הזה? כי היום אין את העניין של אם אתה רואה בלילה, לא רואה בלילה. זה, עוד רגע אנחנו נראה מה ההלכה למעשה בעניין הזה. זה באמת לא פשוט שזה, באמת יכול להיות שהיום זה צד לכולה וצד לחומר. עוד רגע נראה. אני רק מסיים את דברי הגמרא, תראו את סיום דברי הגמרא בעמוד 216, אומרת הגמרא, אלא בית שמאי אומרים מקנח והוא עדין למדיח. מדיח לא מדיח כלים, אלא שוטף את הידיים. בית הלל אומרים מדיח והוא עדין למקנח, מר המרחדה ומר המרחדה ולפליגי, והלכתה בכל מילי יבי כינוח לבר מקמחה, תמרי וירק. הגמרא פה מדלגת לדיון לגבי הפה, לא לגבי הידיים, אלא לגבי הפה. האם מספיק, האם צריך לקנח את הפה, כלומר, לאכול מאכל, או להדיח את הפה, כלומר, לשטוף את הפה. וזה מה שהגמרא מסיימת ואומרת, שאנחנו צריכים שיהיה לנו גם שטיפה של הפה, ואפשר לקנח את הפה בעזרת כל מיני סוגים של מאכלים, חוץ מקמח, תמרים וירקות, שהם לא סופחים אליהם, כאילו הם לא מנקים את הפה, שאתה אוכל. עכשיו בואו נראה מה נפסק הלכה למעשה מדברי הגמרא הזאת. מה? שם הגמרא רוצה לדון אם יש הבדל, האם זה, קודם, זה צריך להיות קודם לזה, או זה צריך להיות קודם לזה. הלכה למעשה הגמרא, השולחן ערוך פוסק, אכל גבינה, מותר לאכול אחריו בשר מיד. ובלבד שיעיין ידיו, שלא יהיה שום דבר מהגבינה נדבק בהם. עכשיו לשאלתו של גולן, ואם הוא בלילה, אם היה בלילה, שאינו יכול לעיין אותם היטב, צריך לרוחצם. זאת אומרת, במקרה שמדובר על, הוא יכול לעיין בידיו, יעיין בידיו. משמע שזה לא דווקא תלוי ביום, אלא תלוי בתנאי התאורה שלו. אם יש לו תאורה כמו שלנו, הוא יכול לעיין בידיו, מספיק. אם לא יכול לעיין בידיו, צריך לשטוף אותם. וצריך לקנח פיו ולהדיחו. והכינוח הוא שילעוס פת ויקנח פיו יפה, וכן הוא כל דבר שירצה, חוץ מקמחה ותמרי וירקה, לפי שהם נדבקים בחניכיים, פירוש מקום למעלה מבית הבלי הקרוב לשיניים, ואין מקנחים יפה, ואחר כך ידיח פיו במים או ביין. במה דברים אמורים? בבשר, בהמה וחיה. אבל אם בא לאכול בשר עוף אחר גבינה, אינו צריך לו כינוח ולא נטילה. אז לכן אני הדגשתי אז שאנחנו מדברים על דרכי הבליעה העליונות. הגבינה כנראה, שוב, אנחנו מדברים כרגע על גבינות רכות, עוד מעט נדבר על גבינות קשות, אבל הגבינה באופן עקרוני לא משאירה שומנים בדרכי הבליעה, היא נכנסת נימה, נכון שאתה צריך לקנח ולהדיח. ואחרי שעשית את זה, זאת אומרת, רק נעשה סדר בראש, אכל גבינה, רוצה לאכול אחריו בשר מה שהוא צריך, זה לבדוק שהידיים שלו נקיות בין על ידי עיון, בין על ידי שטיפה, ולנקות את הפה על ידי זה שהוא גם יקנח את הפה וגם ידיח את הפה. זה הפעולות שהוא צריך לעשות כדי לאכול עכשיו בשר. כל זה בבשר בקר, שזה דאורייתא. אבל בבשר עוף, מה שהוא צריך לעשות זה רק... מה? לאכול. נכון, סיים את הבשר. סיים את סליחה, סיים את החלב ואכול את הבשר. בלי לשטוף ידיים בלי כלום? כלום, שוב, אנחנו מדברים על עוף. בעוף כלום. גם אם הוא רואה שיש על הידיים שלו משהו, או שאין פה... שאלה טובה. אתה אומר, אם הוא רואה ממש שיש לו שריות, אז לכאורה פה, זה כבר נדבק לו באוכל, באמת זה לא יעזור. אבל עקרונית, הוא לא צריך לחפש, הוא לא צריך לבדוק את זה. אבל, רגע, אני רק לפני שאנחנו מתחילים ככה בפועל... יכול להיות, יכול, יכול להיות שיש, יש בזה משהו. הרב אור, הרב. שנייה, דן. דן, מה אתה שואל? אני אומר, יש, הוא נותן פה שלושה תנאים בעצם, נטילה, כינוח והדחה, ובסוף הוא אומר שלא צריך לא כינוח ולא נטילה.
צריך להבין מזה שההדחה כן צריך, או זה לא, זה ביחד הכינוח וההדחה? משמע, לגמרי יוצא מהגמרא שלא צריך כלום. שאופר וגבינה נאכלים באפיקורן, הכוונה לא צריך כלום. שום פעולת הפרדה ביניהם. עכשיו תראו רגע את דברי הבית יוסף, וזה בית יוסף מאוד מעניין, ויוצא דופן יחסית. אומר הבית יוסף, ויש מחמירים על עצמם שלא לאכול בשר אחר גבינה בסעודה אחת, כן, לא לאכול באותה סעודה בשר אחר גבינה, בני שכתוב בספר הזוהר פרשת משפטים וזה לשונו, הבית יוסף מצטט פה זוהר, אשכחה, כן, מצינו, דכל מן דאכיל הימך לה כחדה, כל מי שאוכל את הדבר הזה כאחד, ביחד, או בשעת החדה, או בשעה אחת, או בסעודת החדה, 40 יום, התחזיה גדיה מקלסה וקלפוי, לגבי אינון דלאלה. כן, הוא כאילו במשך 40 יום, יש איזה גדי מקולס, גדי כזה צלוי שרודף אחריו. בסיעת המסבא מתקרבים בידי, ומלאכי, כן, קבוצה של חבר'ה מהלא סימפטיים, כאלה מהבוזזים של ניו יורק, רודפים אחריו, וגרים להתערה דינין דאלמה, דינין דלה קדישי, ויוליד בר באינון יומין, ואם כן, אם נולד לו בן בימים האלה, עוזפין לנשמת המסית רעך הדלואי היא קדישה עד כאן לשנו, וואה, עלינה... עכשיו הפחיד את כולם, כולם רצו, ברחו לצד השני. אומר, אם הוא ילוד, יוולד לו בן, הבן נולד מבחינת דינים. כל זה מה? שהוא אכל את הגבינה, ואחר כך אכל בשר, בלי להמתין ביניהם. הוא כבר כתב המורדכי שמהרם, כן, רבן אומר מרוטנבורג, היה נוהג שלא לאכול בשר בימה וחיה אחר גבינה, לפי שפעם אחת מסעודה לסעודה מצא גבינה בין שיניו, גזר להחמיר על עצמו, ואין זה כחולק על התלמוד, ולא כמוסיף שהוא גורע. זה קצת קשור למה שגולן שאל, עלים עכשיו על הידיים הוא רואה שלי. אז המערב אמר, אני מצאתי חתיכת גבינה בין השיניים, איך אני אוכל לחשוב בשר? ולכן הוא היה מחמיר. והיה ודאי שהוא זיכרונו לברכה לא ראה ספר הזוהר. המערב לא ראה את הזוהר כי הזוהר לא התגלה בימה. ואפילו אחר היה מחמיר על עצמו משום מעשה שהיה, אף על פי שהיה מקל בעוף, היינו לפי שלא ראה ספר הזוהר, אבל לנו שזכינו לראותו, טוב ונכון להחמיר אפילו בבשר ועוף. אז הבית יוסף כתב בספר שלו בית יוסף, שלפי הזוהר צריך להחמיר, אבל בשולחן ערוך הוא לא הזכיר את זה. שימו לב, מאוד מעניין. בבית יוסף הוא מביא את זה, וכמו שעמית אומר, מי שקרא את זה מתעלף. בשולחן ערוך, כלום. משמע, שהוא סובר שבעיקר הדין, אין מה לחשוש לזה בכלל. מי שרוצה יכול לאכול באופן הזה, ואין בזה בכלל חשש. אבל, יש פה גם את הזוהר. תראו מה הרב עובדיה כותב ביבי העומר בחלק ו'. נשאלתי, הרוצה לאכול בשר לאחר שאכל גבינה. האם עליו להמתין בינתיים כדין האוכל גבינה אחר בשר, או אין צריך להמתין כלל? כן, הלכה שלנו. מסקנה דדינה, אחרי כל השאלה שהוא דן שם, מביא את כל המקורות. אומר, מסקנה שמעיקר הדין מותר לאכול בשר אחר גבינה לאחר שיקנה אחפיף בפת וכיוצא בו, וידי אחפיף ומשקים ואיתו לידיו, וינקה אותם היטב, כמו שראינו בדברי השולחן ערוך. ומי שנהג להחמיר על עצמו, שלא לאכול בשר אחר גבינה, אלא כעבור שעה או יותר, וידע שהוא נוהג כן דרך חומרה וחסידות, ויש לו צורך לבטל מנהגו, יעשה התרה על מה שלא אמר לך מתחילה, שהוא נוהג כן בלי נדר, ואז יהיה מותר לו לאכול בשר אחר גבינה, ומי שנהג כן, לפי שחשב שכן הדין לאסור אכילת בשר אחר גבינה, כדין גבינה אחר בשר, יכול לבטל מנהגו בלי התרה כלל, ויאכל בשר אחר גבינה על ידי נטיית ידיים, מקינוח והדחת הפה. מה שמה מדבריו, שמה הוא סובר, קודם כל רק אני אסביר איזו נקודה קטנה שהוא חוזר עליה הרבה פעמים, שהרב עובדיה סובר בנדרים ובמנהגים, שאם אדם קיבל על עצמו משהו, הוא חשב שזה הדין, חשב שככה צריך לעשות, ולכן הוא עשה את זה. אז עכשיו זה בעצם מנהג טעות, והוא באמת אפילו לא בטוח שהוא צריך התרה, אבל ודאי שעם התרה הוא יכול לשנות את המנהג. אבל אם הוא קיבל על עצמו את זה כמידת חסידות, אז בזה ראוי שהוא ימשיך לנהוג בדבר הזה. רגע, אני אגיד את זה יותר מדויק. אם הוא חשב שהדבר הזה שהוא עשה, עכשיו, הוא דין גמור, והוא לא ידע שזה רק חומרה, הוא קיבל את זה על עצמו, אז הוא אפילו לא צריך התרה, כי זה טעות, אפילו הוא קיבל קבלת טעות. אם הוא קיבל על זה על עצמו כעידור, שישאיר את זה על עצמו, הוא יכול לעשות התרה אם הוא צריך, כדי להקל מעל. רק בהלכות יוסף,
הוא כותב כאן, מהתשובה של הרב עובדיה לא, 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 לא ברור האם הוא אומר יאללה מעולה, או שהוא אומר תעשה אתר. אז בלבות יוסף הוא קצת אומר את זה בלשון אחרת, הוא אומר, מי שנהג להחמיר על עצמו שלא לאכול בשר אחר גבינה לכעבור שעה יותר, וידע שהוא נוהג כן בדרך של חומרה בחסידות, ימשיך במנהגו ותבוא עליו ברכה. זאת אומרת, האם לכתחילה אלקוט יוסף סובר שראוי לעשות את זה? כן, יש בזה מעל. האם חייב לעשות את זה? לא חייב לעשות את זה. עוד רגע נדבר מסקנות למייסר, בואו נראה רק את דברי הרמ"א. אומר הרמ"א ב-52, ויש מחמירים אפילו בבשר אחר גבינה, וכן נוהגים שכל שהגבינה קשה, אין אוכלים אחריה אפילו בשר עוף. כמו בגבינה אחר בשר, וכן הוא בזוהר ויש מקילים, ונמחוק רק יעשה כינוח והדחה ונטילת ידיים, מי הוא טוב להחמיר? הרמ"א מכניס לנו פה קטגוריה חדשה. גבינה קשה. לא גבינה רכה כמו הגבינות, אמור חלב שדיברנו עליו עד עכשיו, אלא גבינה קשה, או זה כבר שאלה אחרת. אומר התז, מסביר את הרמ"א, ונראה לעניות דעתי, לטעם הרמב״ם שזכרתי ברש הסימן, וזה כבר מתחבר למה שאריק אמר מקודם, שבאכילת גבינה אחר בשר הוא משום בשר שבין השיניים, אבל בטעם שמושך מן הבשר שבפה לא אכפת לה. אפשר לומר כאן, בכל גבינה לית איסור לאכול בשר אחריה, וגם בבשר שבין השיניים לא אבקרינה בבשר, אילב דגל אלן קרא, בשר עודנו בין שיניים כדיד בגמרא, משום אחי בגבינה שבין השיניים לא אבק לא גבינה כלל. לטעם שזכרתי שהוא משום שומן פשיטה יש לאסור גם בגבינה מתולעת, שטעם שלה נמשך בפה זמן רב, אם כן יש להחמיר. אז קודם כל, כל אוכלי הגבינות, גבינה מתולעת זה שאלה מעניינת, ואם ואיך אפשר לאכול אותה, דיברנו קצת על הרחש ויצא, לא יכול לעזוב את זה עכשיו, אבל הוא אומר ככה, לפי מה שאמרנו, אם אנחנו הולכים לשיטת הרמב"ם, שהוא אמר מה? מה איסור? בין השבן שין בין שיניו. אז גבינה לא רלוונטית. כי כתוב הבשר עודנו בין שיניהם. זה כחומרה, בסדר, אבל להגיד עכשיו... רגע. יש גבינה. וזה החומרה של המערה. יש גבינה קשה. הוא רוצה לחדש שגבינה קשה היא כמו בשר. זה אתה לא יכול להגיד על הרמב״ם, כי הרמב״ם הבשר אמר, בשר עודנו בין שיניהם זה לא ירוק. אבל לטעם רשי שאומר שזה השומן, הגבינה קשה היא גם עשירה שובה לשומן, ולכן כן, אתה יכול להגיד את זה. אז עכשיו בוא נגדיר אותה. תראו רגע את התז ב-53. תראו רגע את התז ב-53, אומר התז, גבינה קשה, אחר גבינה פירוש להמתין 6 שעות, ושיעור גבינה קשה שזכר, אם היינו שעברו עליה 6 חודשים, או שהיא מטולעת כל כך. תסביר לו, יש אנשים שזה מעדן חייהם, יש בשוק בירושלים, יש אחים כהן, כאילו זה מושג מיתולוגי בירושלים, יש להם חנות במאה שערים וחנות בשוק, והם מוכרים גם חמוצים וגם גבינות. וגבינות שם זה כאילו אנשים הם כל... עכשיו בקורונה נראה לי אנשים רק התגעגעו לאחים כהן. מה הם יעשו בלי האחים כהן? איך עוברים שבת בלי האחים כהן? בלי הגבינות של שבת בבוקר. שבועות בלי האחים כהן. מזל שפתחו לפני החג. אז יש אנשים שזה החיות שלהם. טוב, אני רוצה קצת לדלג. ב-55, שימו לב לדברי הבן איש חי. ופה צריך להגדיר גם מה זה גבינה קשה ומתי זה חל והאם. אומר הבן איש חי, הוא פה יראינו בגדד. מה? בגדד. רמל. אנחנו מורים כך, אם היא גבינה קשה, שעבר עליה 6 חודשים או יותר, שוהים 6 שעות. כלומר, התיישנה 6 חודשים, 6 שעות. מעל 6 חודשים, נשאר 6 שעות, אתה לא מוסיף שעות. עד 6, כן, זה המקסימום. ואם לא עברו עליה 6 חודשים, ממתין שעה אחת לכל חודש. שאם עבר חודש, ממתין שעה. 2 חודשים, ממתין 2 שעות. כן, שואל אותו בסופר, אתה שואל את הזה שמוכר את הגבינה במעדניה, כמה התיישן הגבינה הזאת? הוא אומר לך, מה התיישן? מי התיישן? זה חדש, למה התיישן?
זה אתמול הגיע, סחורה חדשה. אתה מתקשר לתנובה, מחלקת קשקבל. תגידו, כמה זמן זה... פעם מישהו פה עשה את הבירור הזה, באחת איזושהי גבינה, הם התקשרו לשירות לקוחות, בירור, לא זוכר מה היה התשובות שם, אבל... והרב הגאון, מורנו רבי אליהו מני זצ"ל, העיד, אין מנהגם בעיר הקודש ירושלים להמתין אחר גבינה כלום, בין חדשה, בין ישנה. כן, רבנו אליהו מני היה אחד מגדולי ירושלים, גדולי המקובלים שחלו בירושלים גם. ודעת הנוהגים להמתין בגבינה, הוא אפילו שלוקה או צלויה, ומנהג רבנו אריזה היה למחמיר ביותר, וכל אותו יום שאוכל גבינה, אינו אוכל בשר, אשרה ואשר חלקו. כמו שהוא אבא של מרוקווה, אז אריזה היה עושה הפוך גם על... אם זה יום, יש לו יום חלבי, יום בשרי, הוא היה מחלק את השבוע לימים, כמו שאמרנו, גם אריזה לא היה כנראה אוכל בשר בכלל במות השבוע, היה אוכל בשבת, אז לא מסובך. עוד פעם שבט הלוי ב-57, הרב אוזנר, סליחה, בוא נהיה יביע עומר, ב-56, והרב הגאון החסיד מורנו רבי אליהו מני זצ"ל בבית דין חברון איג'ן מנהגם בעיר הקודש ירושלים להמתין אחר גבינה ולא כלום בין גבינה חדשה בין ישנה כמו שראינו בבן איש חי, ומאחר שיש לנו עדות שלא נהגו כאן להחמיר בזה בירושלים עיר הקודש, אומר רב עובדיה, וחזי מן גברא רבא דקמאסי דלי, תראו מי מעיד על זה, זה רבי אליהו מני שהוא ודאי נאמן בעינינו, יש להורות כדין השסי הפוסקים שמותר לאכול בשר אחר גבינה, אחר קינוח הפה והדחת במים, ונטילת ידיים, כמו שהורה מרן השולחן ערוך שקיבלנו הוראותיו. כלומר, לא צריך לחשוש לזה. גם בקשה. השבט הלוי אומר, אשר שאל בעניין אכילת בשר אחרי גבינה מלוכה שעדיין לא עברו לשעה חודשים, הנה ידוע ששיטת השס, שלא משמע להחמיר בזה, אלא דרבנו הרמ"א כתב להחמיר כזוהר הקדוש, והתו מחמיר דווקא מתולעת או עמדה בקיבה, וכיום ידוע שגם הגבינה הרכה נותנים לתוך הקיבה, ושיעור הקפאת הגבינה תולה בכמות הקיבה שנותנים לתוכה, ואם כן שוב אין לנו גבול בזה, לא כמו שכתב הרמ"א תורת חטאת, מכל מקום גם אנוכי דרכי להחמיר בזה. ותעמיד כהיום דה הכל נמכר בחנות, ויש כל מיני גבינות, אלה שהן פחות משישה חודשים, ואלה שהן יותר משישה חודשים, והיה צריך לוח זמני, מתי נעשו, וזה בלתי אפשרי, על כן עלינו להחמיר בכל קשה, בכל קשה. ולאו הכי מצאתי האחרונים שנותנים להחמיר בקשה אפילו פחות משישה חודשים, להקל בכל רכה, גם כשהיא קצת מלוכה, גם כשנותנים לתוכה איזה טיפות מעמיד כידוע, זה נראה לי עניין דעתי בהלכה זו. כן, הרב רוזנר סובר, שש שעות, כל סוג של גבינה קשה. זה חלב החלבי. דבר כזה? דבר כזה? לא, העניין פה זה לא הנדבק בשינה. זה לא חשש. כי אתה צריך לעשות, תעשה קינוח והדחה. אבל כן. ונחיון ידיים. שואל דינה דגמר? דינה דגמר? רק בואו נסיים שנייה בדברי הכשרות ומה שהוא אומר פה על העניין הזה. נחלקו הדעות לעניין גבינה צהובה המצויה כיום. האם דינה כגבינה קשה של פעם, ולמעשה קיימים מנהגים שונים? יש שהכריע של עניין כל הנ"ל, אין הבדל בין גבינה צהובה לגבינות מותחות או מלוכות. הוא אומר פה בהערה, כן, אורני הגאון, הרב שלמה זלמן אוירבך, היינו שגבינות שאחוזי השומן גבוהים, וכדבריו שהצירוף של קשות הגבינה מבני החומר שלה, יחד עם אחוזי השומן הגבוהים, גורמים שהשפעתן של גבינות אלו נשארת הרבה שעות בחלל הפה והלוע, וזו המציאות המורגשת בעלי. הנטייה של הפוסקים לומר שגבינות צהובות הרגילות הן לא נחשבות גבינות קשות. גבינה צהובה היא גבינה צהובה, היא אומנם קצת קשה, אבל היא לא באמת קשה. הקשות זה הגבינות האלה שאתה צריך, גם הבולגרית והצפתית הן לא באמת קשות, הקשות זה הגבינות שאתה צריך לנסר אותן. כן, כאלה שהם, כאלה של אנשים שיש להם כסף, לא כאלה של תפרנים כמונו, ש... לא, יש. מה? כשאתה הולך למלון שיודע להגיש וזה, אז הוא מסדר לך את זה יפה. זה גם לפעמים אתה לא ברור לך אם זה דג או גבינה, זה נראה כזה דומה אחד לשני. על כל פנים, מה יוצא לנו הלכה למעשה בדיני, במצב שבו בן אדם אכל קודם כל חלב ואז רוצה לאכול בשר? אז אמרנו, מעיקר הדין בשולחן ערוך, עושה, אם הוא רוצה לאכול בשר, עושה קינוח והדחה של הפה ושטיפת הידיים ויכול לאכול בשר. אם זה עוף, לא צריך אפילו את זה. הזוהר אמר שראוי להחמיר, מי שרוצה להחמיר לחכות שעה, יש לזה, יש תבוא על הברכה, כלומר יש המנהג הזה על מה לסמוך בהחלט. לגבי גבינות קשות, הבן איש חי ועוד פוסקים אשכנזים מחמירים, הרב עובדיה מקל. לגבי גבינה צהובה, הרבה מהפוסקים מקלים, שגבינה צהובה לא נחשבת גבינה קשה, ולכן דינה כמו גבינה רגילה.
מה? שוב, שלום הזמן אני רוצה להגיד שזה תלוי בטעם. אם מורגש טעם שמחזיק זמן, אז זה הופך להיות קשה. קשה זה קודם כל גם במרקם. גבינה צהובה היא לא קשה, היא מדלדל. גבינה קשה היא קשה, אתה רואה שהיא... לא, אבל גם אם לא פרסו, כשאתה לוקח גוש גבינה צהובה, הוא תנועתי. כשאתה לוקח גוש גבינת קממבר, הוא עומד, הוא לא... אתה לא יכול להכניס אצבע והרץ ותיכנס פנים. אתה צריך ל... יכול להיות שהם... לא, אז יכול להיות שהם יהיה זה. ובאמת אפשר ללכת לשיטת הבן איש חי, לבדוק כמה זמן זה התיישב. הרב שלום הזמן אומר, כן, הצירוף של החוזה שומן יחד עם הקושי והשמנוניות, מה? הוא אומר שזה תלוי בטעם, תלוי בהרגשה שזה נשאר לאורך זמן. הרב, אפשר לעזור רגע לעניין שזה נתקע בשיניים, אתה יודע, גם אם אתה יודע, זה נתקע בשיניים ואתה רואה את זה אחרי, אני אגיד בשר, נתקע לך בשיניים, ואחרי שעתיים, פתאום תרגיש שיש את זה, אז מה עכשיו? אז אתה אומר לעצמך, אה, מה עכשיו נצטרך עוד 6 שעות? אני מניח שלא, מן הסתם. אז זה מה שראינו, זה ראינו ב... שהרמב"ם מביא, הפוסקים מביאים, שהוא מוציא ויכול להמשיך. הוא לא צריך להתחיל את הספירה מחדש. מוציא את החתיכה ויכול להמשיך, ואם זה אחרי 6 שעות, הוא רק מוציא ויכול מיד לב. טוב, אנחנו עוצרים פה בלי נדר פעם הבאה, אנחנו ממשיכים לעוד קצת הרחקות בין מסר בחלב, ואז, שימו לב, אנחנו עוברים לסוגיות מאוד מאוד חשובות וכבדות מהלכות תערובות, שזה דיני נת ברנת, ועוד כל מיני סוגים של הרחקות, זה סוגיות יומיומיות, אבל שצריך להבין אותן. אז א', כולם מגיעים, כולם באים, אף אחד לא מזה. מה? אני צריך להביא את המניין, לפני שיברכו לנו. ואנחנו בעזרת השם בלי נדר, גם נלמד את השולחן ערוך וגם את הסוגיות האלו, בעזרת השם יתברך. חזק וברוך. החבר'ה בזום, בואו תשלימו לנו מניין רגע. תודה רבה. בעיקר גולן ואלעד, אני רוצה את שניכם פה, אתם חוסרים לנו שניים.